ילדים כותבים. קטע קריאה מתוך הכל חדש. תמי כותבת. פעם הייתה לי שרשרת זהב. קיבלתי אותה מאבא שלי ליום ההולדת. ואחרי יום איבדתי אותה. חיפשתי את השרשרת בכל מקום, אבל לא מצאתי אותה. חבל שרותי לא מצאה את השרשרת שלי. ועכשיו השאלות. שאלה ראשונה, מה אבא נתן לתמי? שאלה שנייה, מה קרה למתנה של תמי? שאלה שלישית, האם רותי מצאה את השרשרת של תמי? יפה מאוד. ועכשיו לקטע הבא. קדימה. דניאל כותב, אני מאבד הרבה דברים, וההורים שלי כועסים. היה לי פנס חדש ואיבדתי אותו. הייתה לי מכונית יקרה ואיבדתי אותה. היו לי צבעים מיוחדים ואני לא יודע איפה הם עכשיו. ועכשיו לשאלות. מה קורה לדניאל והדברים שלו? שאלה שנייה, מדוע ההורים שלו כועסים עליו? שאלה שלישית, מה עבד לדניאל? יפה מאוד. עכשיו ילדים, מה חשוב? לקרוא טוב את הקטע, אפילו פעמיים. אחר כך לקרוא את השאלות, אפילו פעמיים, ולהבין אותם. יפה. אז עכשיו ילדים, קדימה, בהצלחה.